שלום, אני חסן טהה, בנם של מרי ובדיה טהה מכפר קבול, לא באפגניסטן בלד, פה בארץ, בפלסטין. אני מבקש להיות אזרח ישראלי. מה? אתם רוצים שאני אצהיר שהמדינה שלכם יהודית ודמוקרטית? נו, באמת, הצחקתם אותי. יהודית ודמוקרטית. המדינה שלכם יהודית, כמו שאני לוח מודעות. המדינה שלכם דמוקרטית, כמו שקוראים לי ארקדי. נהיית יהודית, נהיית דמוקרטית, דה פשיסטית, פשיסטית, פשיסטית.